טוב, שלום לכולם, בואו נמשיך. ראינו, לפי הניסוי של פאראדיי, שני הקבלים היו במקביל, נכון? היה אותו מתח עליהם, על זה שהכניס לתוכו דיאלקטרון, ראה שיש יותר מטען. ואז מזה מבינים שהקיבול שם הוא יותר גדול, אוקיי? עכשיו, אם הקיבול גדל, הוא מגדיר שהיחס בין הקיבול החדש לקיבול הקודם בלי הדיאלקטרון, כמובן שזה מספר גדול מאחד, נכון? אז הוא קורא לזה אפסילון R. זה דומה לאפסילון 0 שראינו, אז אפסילון 0 זה מקדם דיאלקטר של הריק או של האוויר בקירוב טוב. אוקיי? זה איך ה... מהי האינטראקציה בין שדה חשמלי לחומר. אז המקדם הדיאלקטרי הוא אפסילון 0 כאשר אין חומר מבודד, ואם יש חומר מבודד צריך להוסיף את המקדם הדיאלקטרי החדש. כן. מה קורה כשאני עובר את יכולת הקיבול של הקבל, אז יש פריקה? אם אתה מדבר על מצב שבו יש יותר מדי מטען, ואז השדה החשמלי שם הוא גדול מדי. אז, אבל זה קורה בערכים שהם קיצוניים מאוד. הגבול העליון של הקבל? לא, זה לא קשור לזה. השאלה שלך היא קשורה לגודל של השדה החשמלי, שיכול להעיף מטענים משם החוצה. אוקיי, הוא פשוט עוקר את האלקטרונים מהמתכת. אוקיי, אז זה קורה במיליוני ניוטון לקולון, עוצמת השדה החשמלי. אוקיי? אז כאן אני רוצה להוסיף קבוע חדש, שזה אפסילון R, שהוא היחס בין הקיבול עם חומר דיאלקטרי לבין הקיבול בלעדיו. אוקיי? זה נקרא הקבוע או המקדם הדיאלקטרי, הוא מסומן אפסילון R. כן, ככה מסמנים אותו, אפסילון R. טוב, וראינו שאפסילון R הוא גדול שווה 1. מתי הוא שווה לי 1? באוויר, או בריק. אם הקבל נמצא בתוך ריק או אוויר. אוקיי? טוב, הניסוי השני שהוא עשה, אם נשים על פני שני הקבלים אותו מטען, אבל כשהם מופרדים אחד מהשני, אז הפרש הפוטנציאלים VAB הוא קטן מזה שבקבל השני ביחס 1 חלקי אפסילון R. אני אצייר לכם. אז כאן יש מד מתח. אוקיי? אז יש כאן את המחוג עם כל השנתות המתארות את המתח. אוקיי? אתם ראיתם מכשירי מדידה שהם לא דיגיטליים? כן. אז זה אחד כזה. ואליו אני מחבר את הקבל עם הדיאלקטרון. אז יש בפנים חומר דיאלקטרי שהמקדם שלו אפסילון R. והקבל השני, שזה אותו קבל, כן? מחובר גם למד מתח. אבל פה אנחנו מודדים ערך גדול יותר. כן?
אז זה הניסוי השני. הניסוי הראשון היה, כן? ראינו מקודם, שני הקבלים מחוברים במקביל לאותה לסוללה עם אותו מתח, אבל פה הם מופרדים אחד מהשני, ואני מודד את המתח על שניהם. הוא ראה גם, כרגע זה תוצאה ניסיונית, איפה שיש חומר דיאלקטרי, המתח על הקבל הוא יותר קטן. אני מראה את זה כאן במחוג, כאן זה בהתחלה, כן? וכאן זה ערך גבוה יחסית למה שנמדד שם. אז המתח בלי חומר דיאלקטרי הוא גבוה יותר. שוב, C זה Q חלקי V. אני אומר לכם כאן, שני הקבלים יש עליהם אותו מטען. אם זה אותו מטען, ואני רואה שה-V כאן הוא יותר קטן, אז כאן יש לי C גדול יותר. כמו מקודם. אז שני הניסויים הם יפים מאוד, מוצלחים, מראים לי אותה תוצאה. שה-C, עם מקדם דיאלקטרי, מה קורה לו? גדל. אוקיי? טוב. אז אני ארשום את זה, שאנחנו מקבלים אותה תוצאה. ושוב, אנו מגיעים למסקנה מהקשר C שווה Q חלקי VAB, כי השפעת הדיאלקטרון היא להגדיל את הכיבוי פי כמה? פי אפסילון R. כן? אז הערך הזה כרגע הוא ניסיוני. אני מודד שני מטענים, אני מודד שני מתחים, אז אני מחלק ומקבל, כן? אפסלון R הזה הוא חסר יחידות. לפי מה שאני אומר כאן, אם יש לי קבל לוחות, אוקיי, ואני קורא ל-C0, C0 זה הקיבול של הקבל הריק. הוא לא מכיל כלום בתוכו. זה אפסלון 0 A חלקי D. את זה למדנו, נכון? אז מה יהיה C עם דיאלקטרון? אוקיי, אז זה בלי דיאלקטרון, וזה עם דיאלקטרון. אז למה זה שווה? אפסלון R C0 או אפסלון R אפסלון 0 A חלקי D. אז זו הנוסחה החדשה לקיבול. כשיש בתוך הקבל חומר מבודד. צריכים להגיד לי מניסויים שאנשים עשו, פיזיקאים, כימאים, לא חשוב לי כרגע מי זה, אנשים שאוהבים לעשות את הניסוי הזה, מקבלים את האפסלון R, אנחנו כופלים אותו אפסלון 0 A חלקי D, מקבלים את הקיבול החדש. בקבל הריק, היה לכם אפסלון R שווה ל-1, אוקיי? בואו אני אתן לכם כמה ערכים של אפסלון R, אוקיי? עבור כמה חומרים. טוב, הניסוי מראה כי הקיבול של קבלים מכל הטיפוסים, לשים לב, זה לאו דווקא קבל לוחות, כל קבל עושה את זה, אוקיי? אני מדגיש את זה, מכל הטיפוסים גדל בגורם אפסלון R עם המרחב בין המוליכים מכיל דיאלקטרון. אוקיי? אז בואו ניתן כמה דוגמאות. פה אני רושם את החומר, וכאן אפסלון R שלו. אוקיי? אז עבור ריק זה 1.00000. זהו. עבור אוויר זה 1.00054. מישהו שאל אותי על זה מקודם ועניתי לו
שלושה אפסים, חמש, ארבע, אוויר, אז בקירוב טוב לוקחים אוויר כאחד, כמו ריק. כן? כי זה שלושה אפסים, חמש, ארבע. נייר זה שלוש וחצי, אוקיי? זכוכית פיירקס, זה למשל ארבע וחצי, טוב, אפשר לקחת עוד חומרים. כמובן, המדידה של אפסילון R היא בעצם תלויה בטמפרטורה או בלחץ שיש בחדר כשמודדים. אז כל זה בטמפרטורת החדר. כן. במוליך אני לא מגדיר את הקבוע הזה. כי למה? כי בתוך מוליך אתה רואה שהשדה החשמלי פשוט, השדה של הכיתוב שאנחנו נלמד עליו, הוא שווה לשדה המקורי, ואז בסך הכל נותן שדה אפס בפנים. לכן השדה בתוך מוליך הוא אפס. בתוך מבודד זה לא קורה. אנחנו לא מגדירים אפסילון R לחומר שהוא מוליך. זה רק קשור לחומרים מבודדים. טוב, אז בואו נעשה דוגמה. למה מה? נלמד, אנחנו נלמד את זה. נסביר מה האינטראקציה בין שדה לחומר, בין שדה למולקולות, ואיך זה באמת גורם להגדלת C. אוקיי? נגיע לזה, לא יודע אם היום, או אני אנסה, כן? אבל נלמד את זה. מה הערך פחות יותר לחומר דיאלקטרי? אני חוזר לכאן. למה? באופן כללי? ה-IR של חומר דיאלקטרי. חומר דיאלקטרי זה חומר מבודד. אז פה אני נותן לך דוגמאות. אבל אתה יודע שזה תמיד גדול שווה אחד. כל אחד מהם הוא חומר דיאלקטרי? כן, זה חומר מבודד, זה חומר מבודד, זה מבודד. כשאנחנו משווים חומר דיאלקטרי לאוויר, כן. אנחנו משווים שני חומרים דיאלקטריים, איך אנחנו יודעים מי מהר של יותר גדול? אוויר זה הכי קטן בין כל החומרים. כי בריק, אם אתה רוצה לעשות ריק, אתה צריך לעשות ניסוי מתאים, לשאוב את כל האוויר, נכון? כדי לקבל אחד מוחלט. אם זה אוויר רגיל, אתה מביא שני לוחות, ממולאים אוויר כאן בטמפרטורה ולחץ של החדר, אז אתה מקבל את זה. וכל שאר החומרים, מספיק להגיד שהם מצפופים יותר. אז יהיה להם מקדם דיאלקטרי גדול יותר מאשר זה. כי אתה תראה מה קובע את האפסילון R כשתסתכל ברמה המיקרוסקופית על שדה חשמלי שעובר דרך מולקולה. מה קורה שם? מולקולה של חומר. אל תשכחו שהחומר עצמו טעון. אבל המטענים בתוך החומר המבודד הם לא יכולים לעשות העתקה במרחב מנקודה לנקודה. הם יכולים לזוז באופן לוקלי בתוך המולקולה. ואז נגרם שם מה שנקרא כיתוב. קורה כיתוב שם, אבל בתוך המולקולה, אבל המטען לא עוזב החוצה. לא כמו במוליך, שהוא נע מנקודה לנקודה. אוקיי, אז אנחנו נדבר על זה. בואו נעשה דוגמה. נתון. קבל לוחות, אוקיי? שזה A, VD, נתונים, A זה שטח הלוח, של לוח אחד, כן? VD זה המרחק בין הלוחות. סוללה חשמלית טוענת את הלוחות עד להפרש פוטנציאלים. פה זה מסומן V0. אז מה זה V0? מתח. אז מנתקים, אחרי הטעינה, מנתקים את הסוללה החשמלית ולוח דיאלקטרון שעוביו D מוכנס אל בין הלוחות. אוקיי? שואלים, חשבו את האנרגיה האגורה בקבל. כן, אנחנו נעשה את זה לפני ואחרי הכנסת החומר הדיאלקטרון. אוקיי? אז הן לפני שהוכנס לוח, טוב אני ארשום בדיאלקטרון,
והן לאחר שהוכנס. אוקיי? טוב, לשים לב שיש פה הפרטים על ה... מה התהליך הזה קורה, באיזה תנאים. אז כשאנחנו מכניסים את הדיאלקטרון, הקבל היה מחובר, אז מנתקים, אחרי שטוענים את הקבל למטען Q0 והמתח עליו V0, אנחנו מנתקים אותו מהסוליל הזה. הוא לא מחובר למקור מתח, אז מקור המתח שלו יכול להשתנות. כן? אנחנו מכניסים דיאלקטרון לתוכו, ואז יש אנרגיה לפני ואחרי, אנחנו רוצים לחשב. ולשים לב, בחישוב האנרגיה לפני ואחרי, אנחנו נקבל מידע על העבודה שהושקעה בהכנסת הדיאלקטרון. אם העבודה הזו היא חיובית, זה אומר משהו, ואם היא שלילית, זה אומר משהו אחר. כך אנחנו חוקרים מערכות, זה מה שלמדנו במכניקה בעצם. אם העבודה חיובית או שלילית, כן? אם המערכת מקבלת אנרגיה, אם היא נותנת אנרגיה לסביבה, כן? אז, טוב, אז הפתרון. ברור לכם שלפני הכנסת הדיאלקטרון, אני קורא לאנרגיה הזו U0, וזה פשוט חצי C0 כפול V0 בריבוע. מה זה C0 כאן? ראיתי מקודם, סימנתי C0, הקיבול בלי הדיאלקטרון. לפני שהוכנס לו דיאלקטרון זה זה. והמתח עליו היה V0. אז זה חצי CV בריבוע. אפשר לרשום במקום C0, מה? אפסילון 0A חלקי D. אוקיי? כרגע אני לא עושה את זה. נעשה את זה עוד מעט אם אנחנו רוצים. ובואו נחשב לאחר שהוכנס הדיאלקטרון. כן, קיים V1, כן, המתח על הקבל, למה הוא שווה לפי מה שלמדנו בפרדי, ניסוי של פרדי, מה קיבלנו? כשזה לא מחובר, זה הניסוי השני. מה קורה למתח עם דיאלקטרון? קטן, נכון? פי כמה? פי אפסילון R, אז זה בעצם V0, המתח ההתחלתי, מחולק לאפסילון R, נכון? זה זה. זה המתח על הקבל אחרי שהוכנס אליו דיאלקטרון. אוקיי? אז מכאן אנחנו יכולים להמשיך לקבל את הביטוי לאנרגיה. אז U גדולה זה חצי C V1 בריבוע. בואו נסמן את זה U1 כמו שסימנתי V1. אז מה זה 1 כאן? זה המצב אחרי. 0 זה לפני. כן? U1 זה אנרגיה פוטנציאלית בקבל אחרי שהוכנס דיאלקטרון. אז זה חצי C החדש. אתם מוצאים אולי גם C1 פה, C1. כפול V1 בריבוע. סימונים יפים. C1 למה הוא שווה? אפסילון R כפול C0. ו-V1 הוא? נכון? אז בואו נציב. U1 שווה חצי אפסילון R C0 כפול V1 שזה V0 חלקי אפסילון R וכל זה בריבוע. אוקיי? אז כאן אני מקבל שזה U0 חלקי אפסילון R. אני צודק? למה זה? תסתכלו. לבריאות. אז זה V0 חלקי אפסילון R בריבוע, יש לי במכנה אפסילון R בריבוע. ועוד אפסילון R במונה, אז נשאר למטה אפסילון R. עכשיו חצי, C0, V0 בריבוע, מה זה? כן? יש לכם פה. חצי, C0, V0 בריבוע, זה U0, יש לי את זה כאן. חצי, C0, V0 בריבוע. לכן זה U0 חלקי אפסילון R. לכן האנרגיה בסוף היא יותר קטנה. האנרגיה בסוף זה זה. היא יותר קטנה מאשר האנרגיה בהתחלה. כי למה? כי זו האנרגיה ההתחלתית מחולקת במספר שהוא גדול מ-1.
לכן כל זה קטן מ-U0. כן, אנחנו מקבלים כאן ש-U קטן מ-U0, אוקיי? האנרגיה יורדת, אוקיי? וזה אומר את הדבר הבא. מה שהכניס, או מי שהכניס, יכול להיות מישהו בניסוי, את הדיאלקטרון מרגיש משיכה הפועלת על הדיאלקטרון ועליו להפעיל כוח מעכב אם הוא רוצה להכניס אותו אל הקבל בלי תאוצה. ואני אסביר. אוקיי. אנחנו, כן. הסיבה שהוא רוצה להכניס אותו בלי תאוצה זה כדי שהאנרגיה תרד? לא. זה כדי שיעשה את תהליך שהוא רגוע. כן? שינוי באנרגיה קינטית יהיה אפס. כי אז הוא מפעיל כוח כנגד הכוח של השדה, ואז שכל הכוחות הוא אפס. אבל בואו נבין למה קודם יש את הכוח שהוא מושך פנימה. למה יש כוח שהוא מושך? למה יש כוח שהוא עושה את העבודה לבד? אני בדיוק, אני מקבל כאן, בואו נחשב את העבודה שזה האנרגיה הסופית מינוס התחלתית. הסופית מינוס התחלתית. אני מקבל מספר שהוא שלילי. זה אומר שהמערכת תעשה את זה לבד. אני לא צריך להתאמץ כדי להכניס את הדיאלקטרון פנימה. המערכת יכולה למשוך אותו לבד. זה המשמעות. זה שהעבודה שלילית, המערכת עושה את זה לבד. אוקיי? ולכן אני אומר פה, אם אני רוצה להכניס את הדיאלקטרון רגוע, לאט לאט, בלי תאוצה, אז אני מפעיל כוח מעכב בכיוון ההפוך. אני רוצה שנבין למה, לא רק משיקולי עבודה ואנרגיה, שזה שלילי וחיובי. אנחנו, המוח שלנו מבין יותר כוחות, כוח. למה באמת יש כוח מושך אותו פנימה? אוקיי? אז בואו נסביר את זה. עכשיו אני מוחק בתשלומים. מוחק את זה קודם. אני אצייר לכם את הקבל עם הדיאלקטרון. אוקיי, אני אומר פה, נבהיר זאת. באיור הבא. יש לנו קבל. בואו נגדיל. אוקיי, זה הקבל. ואנחנו מביאים מכאן את הדיאלקטרון. עכשיו אני אתאר לכם רגע שנכנס חלק, כן? מהדיאלקטרון. אז אני מצייר את הדיאלקטרון באופן הבא. יש לנו אוקיי, זה אותו אורך נניח, כן? פשוט אני רוצה למלות אותו, כן? אז מכאן לכאן זה כמו מכאן לכאן. וזה דיאלקטרון. אוקיי? אז אני אעשה אותו מקוף קו. זה חומר מבודד. יש לו מקדם דיאלקטריה שווה לאפסילון R. למה באמת יש כוח שמושך אותו פנימה? אנחנו יודעים שבקבל המקורי מההתחלה היה שם, זה קבל, הוא טעון, יש לו מטען ומתח והכל. אז יש פה פלוס סיגמה נניח, ופה מינוס סיגמה.
מה זה אומר הפלוס סיגמה? זה אומר שכאן מפולגים מטענים פלוסים, נכון? עוד אחד. ופה מינוסים. אוקיי. מה אנחנו יודעים גם? שהפלוס והמינוס הם יוצרים ביניהם שדה חשמלי שהכיוון שלו אנכית כלפי מטה. נכון? יש שדה חשמלי כזה. אוקיי? השתמשתי בכולם. נביא עוד צבע. אין, אז לא משנה. אז ככה, אני רוצה להראות לכם שכתוצאה מהשדה החשמלי שעובר כאן תוך החומר המבודד, הוא לוקח בכיוון שלו את המטענים החיוביים ובכיוון ההפוך השליליים. למה החיובי בכיוונו והשלילי בכיוון הפוך? כי ההגדרה בין כוח לשדה מטען F שווה QE. אתם זוכרים? F שווה Q, בדיוק, F שווה QFSE, זה אחת הנוסחאות הראשונות שלמדנו. אם המטען חיובי, אז F ו-E יש להם אותה מגמה. ו-Q0, אם הוא שלילי אלקטרון, אז F ו-E יהיו הפוכים. אז אם זה הכיוון של השדה החשמלי, אז מה אני רואה כאן? המטענים בתוך הדיאלקטרון, השליליים, הם מצטברים כאן, אבל זה, כאילו מה שאני אומר כאן צריך לתקן קצת, עוד, כאילו, עוד מעט, אבל אני רוצה שתבינו קודם באופן הזה. ופה יש לי פלוסים, אוקיי? טוב, אז מה קורה כאן? יש כאן פלוסים ופה מינוסים, ופה פלוסים ופה מינוסים, ולמדנו חוק קולום. מה חוק קולום אומר? חוק קולום אומר שהמטענים השליליים מושכים את הפלוסים בכיוונם, כן? והפלוסים האלה מושכים את השליליים הקרובים להם, נכון? בכיוון הזה. שקול של שני הכוחות האלה יהיה לאן? שמאלה. אז מה ירגיש הדיאלקטרון הזה? כוח שמושך אותו שמאלה. יש הדגמה יפה מאוד שעושים על הנושא הזה בדיוק. אני אעשה לכם הדגמות, כן? אבל אני מרכז את כל ההדגמות ביום אחד שהולכים לפקולטה לפיזיקה ונארגן משהו. כאן אי אפשר לעשות כל פעם ניסוי, לסחוב מהפקולטה לכאן, זה קשה. אני יכול, כאילו, אני עדיין צעיר, אבל אי אפשר פשוט את הכל, כי מערכות מקובעות לזה, אבל אני רוצה לעשות, כן? האם אתם מבינים למה זה נמשך? ואז הוא מואץ פנימה. מבינים? כן. יופי. מה? למה הוא עושה את הדיפול הזה בדיאלקטרון? יש לך שדה חשמלי. יש פה, זה התיקון שאני רציתי לעשות. יש פה חומר דיאלקטרון, נכון? יש פה מולקולות. המטענים לא עוברים בין כאן לכאן. עכשיו יש לך כאן מולקולות שהן נמצאות במצב כזה. לא, אני אקח את הצבע הזה. זה מולקולה. מולקולה, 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 גם כאן זה מולקולות, לא אצייר את הכל כי סתם, לא חשוב, אוקיי? Okay? ואז בתוך המולקולה, השדה החשמלי, הוא פשוט מנסה לכוון את המולקולה בכיוון שלו, כי הוא מפעיל כוח. ואז הוא דוחף את המטען החיובי בכיוונו, והמטען השלילי בכיוון ההפוך לפי הקשר הזה. זה ברור לך, נכון? נכון. בכל מולקולה, אז המולקולה, לכן אני מצייר לך כאן. אז באותה מולקולה אתה תראה שכאן יש מטען חיובי מהצד השני. ופה זה מינוסים. עכשיו אני אכנס לזה יותר כשנלמד על האינטראקציה בין שדה לחומר. אבל פה בתרגיל הזה רציתי להראות לכם למה זה נמשך פנימה בתאוצה. אוקיי? אז יש לך פה הצטברות של מטענים שליליים קרובה לשפה ופה חיוביים לשלילי. אבל למה השדה נמשך בהתחלה? כי זה פלוס וזה מינוס. לא, הוא עשה את זה אחרי שהדיאלקטרון נכנס פנימה. לכן אני מצייר לך רק את החלק שנמצא בתוך השדה. כאן לא ציירתי כלום. מה שתראה כאן,
מה שתראה כאן, החלק שעוד לא נכנס לשדה, אתה תראה מולקולה כזו, למשל, בכיוון הזה, כיוון אקראי. והיא לא חייבת להיות מקוטבת גם. ומולקולה כזו, מולקולה כזו, כן, פילוג אקראי כזה של כיוונים. אבל כשזה נכנס לשדה, השדה יכול לכוון את זה בכיוון פחות או יותר מקביל לשדה. כן. נו, שאלות? טוב, זהו לשאלה הזו. בואו נמשיך. טוב, לא נשאר הרבה, כן? אני רוצה לחשב לכם בהזדמנות הזו גם את צפיפות האנרגיה בנוכחות חומר דיאלקטרי, אוקיי? נחשב את הצפיפות האנרגיה החשמלית כן? בנוכחות חומר דיאלקטרי הוא מבודד, אז אני רושם U, זה U גדולה חלקי נפח, שזה AD. זוכרים את החישוב הזה מקודם? חילקתי את האנרגיה בנפח. עכשיו צריך לעשות את זה עם המקדם הדיאלקטרי. אז זה 1 חלקי AD כפול חצי אפסילון 0, אפסילון R, A חלקי D, מה זה? זה C, אם מקדם דיאלקטרי, נכון? וצריך לכפול ב-V בריבוע. אוקיי? ואז אנחנו אומרים כאן, זה חצי, טוב, VAB, זה חצי, אפסילון 0, אפסילון R, כפול VAB חלקי D, כל זה בריבוע. אבל מה זה VAB חלקי D? זה השדה החשמלי. לכן מה הנוסחה לאנרגיה? זה חצי אפסילון 0, אפסילון R, כפול E בריבוע. אז מה זה שונה מהנוסחה הראשונה? רק אפסילון R. מקודם זה היה חצי אפסילון 0 E בריבוע, ופתרנו דוגמה. עכשיו אם מקדם דיאלקטרי אנחנו כופלים באפסילון R. אוקיי? אז זה לפי אותה נוסחה אני עושה. אני רוצה לחשב לכם עכשיו עבודה, לפתור את הרגיל שבו אני מחשב עבודה, כשמשנים מרחק בין הלוחות, אם לוקחים קבל ואנחנו מנסים להרחיק את הלוחות אחד מהשני, אז כמה עבודה אנחנו משקיעים בתהליך הזה, אוקיי? אז דוגמה. קבל, לוחות. ששטחם A, כן? ומרווח D, המרווח של הקבל, נטען על ידי סוללה עד למתח V0. זה מתח. מנתקים את הקבל מהסולילה.
אוקיי? שואלים, איזו עבודה יש לבצע על מנת להרחיק את לוחות הקבל למרחק של 2D. כן, אנחנו מרחיקים מ-D ל-2D. בואו נצייר את שני המצבים. טוב, זה המצב הראשון. המרחק הוא D. אוקיי, זה מצב אחד. מצב שתיים. המרחק הוא 2D. שטח A. אנחנו עוברים לכאן. אז זה השינוי. וידוע שהמתח עליו בהתחלה היה V0. לפני שהרחקנו, כן? למה? כי טוענים אותו עד מתח כזה. טוב, אז מה נשמר בתהליך הזה? למדנו. מטען חשמלי נשמר? אם אתה מרחיק את הלוחות, המטען משתנה? לא. כי אתה עושה את זה והמערכת לא מחוברת למקור מתח. אז אין שום סיבה שהמטען ישתנה. אוקיי? אז אנחנו יודעים שהמטען, אם אני מסמן אותו Q0, זה שווה ל-C0 כפול V0. זה המטען על הקבל בהתחלה, והוא נשמר לנו. אחרי גם שמרחיקים את הלוחות אחד מהשני. אוקיי? הקיבול משתנה, נכון? הקיבול כן, כשמרחיקים אותם. אז אני אומר פה, המטען נשמר, אוקיי? המתח משתנה והקיבול משתנה. אוקיי? אז מה אתם מציעים? כשמבקשים ממני לחשב עבודה, אז איך הייתם פותרים? בדיוק, ומחסירים. זה הפתרון הראשון, עובד, עובד, לא עובד. חושבים על משהו אחר. בדרך כלל עובד, לחשב שינוי באנרגיה. אז כאן, בדוגמה הזו, אני רוצה לחשב בשתי דרכים, אוקיי? נתחיל מהשינוי באנרגיה. אז C0, הקיבול ההתחלתי, הוא אפסילון 0 A חלקי D. והקיבול החדש, למה הוא שווה? אפסילון 0 A חלקי... בדיוק, 2D וזה שווה ל-C0 חצי. נכון? זה כמחצית מהקיבול הראשון. כי הרחקתי את הלוחות, אז הקיבול קטן. אז בואו נחשב את האנרגיות. U1 שווה Q0 בריבוע חלקי 2C0. איך שאמרתי לכם בהתחלה, אם המטען נשמר, אז כדאי להשתמש בנוסחה הזו. Q בריבוע חלקי 2C. אז זה האנרגיה התחלתית. אולי נסמן את זה 0 יותר טוב. כן, סליחה. המצב לפני ההרחקה, אני קורא לו U0, האנרגיה. אוקיי? וזה שווה חצי C0 V0 בריבוע, אם מציבים את Q0 מכאן, C0 V0. גם אפשר להציב אחר כך את ה-C0. ו-U1, האנרגיה אחרי, זה Q0 בריבוע, אותו מטען, אבל הקיבול הוא חדש. כן? זו אנרגיה התחלתית, לפי הנוסחה הזו, אני מקבל את זה. האנרגיה החדשה זה לפי אותה נוסחה. Q0 נשמר, אני כותב כאן, מטען נשמר, לכן זה אותו Q0. זה לא Q1, זה Q0. אבל כאן זה 2C1. הקיבול החדש. והקיבול החדש הוא C0 חצי. אז מה אני מקבל בסך הכל? בדיוק החצי עם השתיים. לכן מקבלים כאן שזה שווה Q0 בריבוע חלקי C0 וזה שווה לפעמיים U0. נכון? אם כן,
אם כן, איך אני מחשב את העבודה? יש לכם עוד שעה היום. איך אני אחשב את העבודה? מחסרים. כן. אז העבודה של כוח חיצוני, למה אני מחשב של כוח חיצוני? מה שאלו? בוא נקרא את השאלה, אני לא זוכר. יש לבצע, הנה. איזה עבודה יש לבצע? מי מבצע? כוח חיצוני, אוקיי? אז זה השני מינוס הראשון. אז זה U1 מינוס U0. אז זה יוצא U0, שזה שווה, טוב, C0 V0 בריבוע חלקי 2. זה התשובה. אני מקבל כאן תשובה חיובית, מה זה אומר? שאני צריך להתאמץ, נכון? אני עושה את העבודה. אני מפעיל כוח, אוקיי? לא שזה, כאילו, לא שהמערכת עושה את זה לבד. אני צריך לעשות את זה. טוב, זה לא מספיק לי. אני, כאילו, רוצה רק לרשום לכם את הפתרון השני, ואז אנחנו, זהו להיום. חבר'ה, תחשבו על דרך אחרת לחישוב העבודה. איך מוגדרת עבודה? כוח כפול דרך, נכון? אוקיי, הכוח בבעיה הזו, אתם יודעים אותו טוב מאוד. מה הכוח? זה כוח של שדה חשמלי. מה השדה החשמלי? שני פאי קי סיגמה, שילוח אחד. טוב, אתם תלכו לאיבוד עכשיו. לא נראה לי שתלכו לאיבוד. כן? תסתכלו, יש פה שני לוחות. חבר'ה, זה ייקח שתי דקות רק. יש פה שני לוחות. אוקיי? הרי מפעילים כוחות אחד על השני, נכון? אם זה טעון חיובית וזה מינוס, אז יש ביניהם כוח משיכה. אם אני רוצה להרחיק אותה ממצב של D לשני D, אז אני מפעיל כוח. אני מפעיל כנגד הכוח של השדה. הכוח של השדה הוא לא 4 פאי קי סיגמה, אלא 2 פאי קי סיגמה. למה? כי זה הכוח שפלוס סיגמה מפעיל על מינוס סיגמה. או ההפך. 4 פאי קי סיגמה זה היה השדה או הכוח ביניהם, על נקודה כלשהי ביניהם. אבל אם אני רוצה לחשב מה אחד מפעיל על השני, אז זה 2 פאי קי סיגמה, השדה, כפול המטען של השני. אז הייתי עושה כוח F שווה Q כפול E. ולכן זה Q כפול 2 פאי קי סיגמה. אבל מה זה Q? סיגמה A, נכון? כפול 2 פאי קי סיגמה. ולכן זה 2 פאי קי A סיגמה בריבוע. זה הכוח. כמה הרחקנו את הלוח? D. אז אם כופלים את זה ב-D, כוח כפול מרחק, מה זה נותן? עבודה. למה אני פשוט כופל אותם ולא עושה אינטגרל? כי הכוח קבוע או אחיד, נכון? טוב, לא צריך, אני אהבתי, אבל לא נכון. אוקיי? אז אני אומר לכם פה לשים לב בשעה כזו שאפשר לחשב גם לפי W זה FD, אוקיי? ולכן, בחישוב שלנו כאן, אוקיי? טוב, מישהו מחכה לנו בדלת. אז W זה שווה, אני לוקח את הנוסחה משם, ואז 2 פאי קי A, במקום סיגמה, בואו נרשום שוב Q חלקי A בריבוע, ואז זה Q0, כן? אז זה Q0, היה גם פה Q0, מקודם. כן? אז זה Q0 בריבוע D חלקי 2A אפסילון 0. אני לא עושה משהו קשה, אני מעתיק את זה מכאן, שזה כפל פשוט של כוח כפול דרך. הצפתי במקום סיגמה Q0 חלקי A, ואז אני מציב במקום K זה 1 חלקי 4 פאי, מה? אפסילון 0, ואז זה מה שאני מקבל.
טוב, האם זה התשובה שלנו? התשובה היא כן. אוקיי? אז זה Q0 בריבוע חלקי שני C0. אוקיי? שזה התוצאה מקודם. למה זה C0? כי C0 זה אפסלון 0A חלקי D. אני לא מחייב פה לפתור בשיטה הזו, אבל אני רוצה שתבינו, מרחיב אופקים כאן, לא רק באנרגיה, אלא גם כוחות. כן. אתה יכול לחזור, למה הפונקציה של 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 בדרך השנייה של הפתרון כאן? זה עוד דרך לפתרון. למה אילו אבל רק שניים? שני פרקי סיגמה, כי אני רוצה להרחיק את הנניח הלוח העליון כנגד ההשפעה של הלוח התחתון. אז אני בודק מה פלוס סיגמה מפעיל על מינוס סיגמה, זה השדה שלו, שזה רק שני פרקי סיגמה. אם היית לוקח ארבע פרקי סיגמה, כאילו אתה לוקח הכוח שמינוס סיגמה מפעיל על עצמו, אבל אין משהו כזה. הוא מרגיש את הכוח, איזה כוח? רק את השני פרקי סיגמה. יופי, תחזרו על זה בבית, תודה ולהתראות.